אתה רוצה מגנים ככה, כן? ככה יש לי אחד להדיף לך? ככה, זה רק איפה. עלוב. שמע, זה מספיק, אוקיי? מה, איך זה שרמוטה, איך? זה לך טרייל. כן, דפק לי שניים, פחק שרמוטה. יאללה, בוא נפוח אחורה לאגן. לא, סתם בריא, מה? מה אתה אומר? אין לו לא אותה? לא שמתי לב. אני מחפש כסף. אני מחפש שילי. הם הביאו לא דעות, כן, עדיף נראה לי אחורה עכשיו. של האימא שלך, אבל תדינה. הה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 ה